זה כאב לי, אני צריך איפשהו לישון בלילה, זה כל כך מאוחר. הנה פונדק של יהודים, אני אלך לשם. טוק טוק, מי שם? יש כאן מישהו? שלום עליכם, כנס. גרישה, יש לנו אורח. ברוך הבא. אבל יש לי בעיה. מה הבעיה? אין לי כסף לשלם לכם. אז מה יש לך? 3 דברים של אבא שלי על חוזה מינופים. יש לי מעיל. יש לי גרטל. יש לך גרטל. ויש לי שעון מיוחד. נו, כמו שמעת, אומרת, מעיל גרטל לשעון. קח את השעון. איזה אישה חכמה יש לי. ונכיר לאורחינו. אבא אמר שצריך להגיע אלינו אורח. אורח חשוב, אז צריך להיות הכל נקי ומוכן. גרישה, הכל מוכן בשביל האורח חשוב לדבר? כן, בטח. גרישה, הוא הגיע. שלום, ברוך הבא, כנס. הגעתם לדרך ארוכה. אתה רוצה לאכול משהו? אני עייף. הכן לך חדר מצוין. כן, החדר הכי טוב. איזה מרוחה שלי, אני מאוד עייף. אני לא יודעת איך שהם לא לקחו אותו לעולם בית. אני בטוח ששמעתי פה מישהו רוקד. אני בטוח ששמעתי פה משהו. ממש מוזר. די.
צלצל. יש שעון מיוחד הזה. שלך איזה מבלים. ידעתי שזה של הרב שלי. אבל כשהזמן ואנחנו עצובים, לא שמחים. השעון הזה מצלצל אז אני שמח. כי אנחנו קרובים לקריאת המשיח. איי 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 מלך המשיח לאן עכשיו אני מבינה למה רבר כל הזמן רקד שהשעון צלצל. השעון הזה מראה שאנחנו קרובים לגאולה עוד שעה. בשמחת הגיולו, הנה הנה משיח בו. שישו ושמחו בשמחת הגיולו, הנה הנה משיח בו. שישו ושמחו בשמחת הגיולו, הנה הנה משיח בו. שישו ושמחו בשמחת הגיולו, הנה הנה משיח בו. הנה הוא בו, משיח צדקנו, הנה הוא בו, מפארו ביומנו, הנה הוא בו, יבוא ויגאלנו, ממנו בימינו, משיח צדקנו, הנה הוא בו, הנה הוא בו, משיח צדקנו, הנה הוא בו, מפארו ביומנו, הנה הוא בו, יבוא ויגאלנו, ממנו בימינו, משיח צדקנו, משיח צדקנו, הנה הוא בו. שישו ושמחו בשמחת הגיולו, הנה הנה משיח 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 בו. הנה הוא בו, משיח צדקנו, הנה הוא בו, ממנו בימינו, והנה הוא בו, יבוא ויגאלנו, ממנו בימינו, משיח צדקנו, הנה הוא בו, הנה הוא בו, משיח צדקנו, הנה הוא בו, ממנו בימינו, הנה הוא בו, יבוא ויגאלנו, ממנו בימינו, משיח צדקנו, הנה הוא בו. כל מבשר ויאמר, כל מבשר